משה רבנו כאן מוכיח את עם ישראל, אלה הדברים אשר דיבר משה על כל ישראל בעבר הירדן, במדבר בערבה מול סוף בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב, 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. ויהי ב-40 שנה ב-12 חודש ב-1 לחודש דיבר משה אל כל ישראל ככל אשר ציווה אדוני אותו עליהם. אחרי הכותו את ציחון מלך האמורי אשר יושב בחשבון ותוג מלך הבשן שיושב בעשתרות בעדרי בעבר הירדן בארץ מואב, הועיל משה בארץ התורה הזאת לאמור, אדוני אלוהינו דיבר אלינו בחורב לאמור, רב לכם שבט בהר הזה, פנו ושאו לכם ובואו הר האמורי ואל כל שכניו בערבה בהר ובשפלה ובנגב ובחוף הים ארץ הכנעני והלבנון עד הנהר הגדול נהר פרת. ראה, נתתי לפניכם את הארץ ורשו את הארץ אשר נשבע אדוני לאבותיכם לאברהם ויצחק ליעקב לתת להם ולזרעם אחריהם. ואמר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי סיית אתכם, אדוני אלוהיכם ירבה אתכם והניחם היום ככוכבי השמיים לרוב, אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים, יברך אתכם כאשר דיבר לכם. פרשת שבוע בסימן תוכחה, משה רבנו מוכיח את ישראל. רש"י אומר, מה זה במדבר, בערבה, מה זה, איפה הם היו, במדבר או בערבה? במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופן, בין לבן. אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקראות ולא מצאנו מקום שנקרא תופל ולבן. מה זה תופל ולבן? אין מקום כזה. אלא אומר רבי יוחנן, מה זה תופל ולבן? פה הוכיח אותם על המן שהיה לבן ותפלו עליו דברים רעים, אמרו המן הוא כזרי הגד והוא קצה נפשנו בלחם הכלוקל. זאת אומרת כל המקומות הללו זה תזכור על מקומות שבני ישראל היו לא בסדר, נו נו נו, עשיתם טעויות. אבל בפני כבודם של ישראל משה רבנו מוכיח אותם בדרך רמז, מזכיר מקומות, נדבר על העגל שעשיתם במדבר, הערבה, מה עשיתם שם בערבה? מה עשיתם מול סוף, בשיטים, בנות מואב? רומז להם אחד אחד. חז"ל אומרים, די לחכימה ברמיזה. חכם, מספיק לו, רק רמז. אתה רומז לו, הוא כבר מבין. יש לו שכל, יש לו דעת. הוא מבין עניין, אתה עושה לו ככה, הוא מבין מה אתה רוצה. קריצה אחת, הוא מבין מה אתה רוצה. די לחכימה ברמיזה. כולם את זה מכירים, את ההמשך לא הרבה מכירים. וטיפש בחור מיזה, מה זה חור מיזה? אגרוף, אומר רש"י. טיפש צריך לתת לו פצצה לתוך הפנים, פעם, רק אז יבין. הוא לא מבין מה זה. הדור של משה רבנו, אני תמיד אוהב להגיד את זה כך. תראו לעצמכם רבותיי, בדור שלנו, מגיע איזה רב, רבותיי אתם חייבים להגיע רב, אין דברים כאלה, מי שמגיע שומע אותו חוזר בתשובה. נהיה ממש צדיק יסוד עולם, מרטיט, משכנע, מחזיר בתשובה, מקרב אותך לאביך שבשמיים. הרב הזה מגיע, עולה לבמה ואומר ככה, תל אביב, רמת גן, חיפה, מתחיל להזכיר מקומות, בוא נגיד שהוא מזכיר מקומות באמת, אפילו רחובות שעשינו בהם טעויות ועבירות, מה אנשים יגידו? תגידי, מה יביאו לו פה? רבו GPS. זה, מה זה? מה הוא נורמלי? מה הוא אומר? מה הוא אומר? מה הוא אומר? מישהו יבין מה הוא רוצה? אתם יודעים מה? אפילו יזכיר תאריכים של טעויות שעשינו, של מלחמות שהיו לנו, של דברים שהיינו לא בסדר. מי יבין מה הוא אומר? מי בכלל ילך על כיוון כזה שיחשוב שהבן אדם הזה רוצה באמת לעורר? מה שהיה? רבותיי, דורו של משה רבנו, הרי אם משה רבנו רוצה להוכיח אותם ברמז, חז"ל אומרים, למה הוכיח אותם ברמז? אמר, עם ישראל זה עם קדוש, עם ישראל זה עם מכובד, עם ישראל, אם אני אוכיח אותם בצורה שהם יתביישו, תקשיבו טוב מה אומר המדרש, אם אני אוכיח אותם בצורה שהם יתביישו, לא יהיה לי חלק לעולם הבא. משה רבנו אומר, למה? המלבין פני חברו ברבים אין לו חלק לעולם הבא. אני אגיד להם ברמז. אני שואל אתכם שאלה, אם הם לא מבינים מה הוא אומר, הוא הוכיח אותם או לא? לא. איזה תוכחה יש פה? במדבר, ערבה, בול סוף, איזה התוכחה? אלא על כורכך, ודאי שהם כן הבינו מה הוא אמר. הבנתם מה זה דור דעה? אתה מזכיר להם רק שמות של מקומות והם כבר קולטים, בואי נס, פה עשינו את הטעות הזאת, פה את הטעות הזאת, אוי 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 אוי. עכשיו יותר מזה,
אתם יודעים מה רשי אומר? זה אחד הדברים הכי מפחידים בעולם. רשי! רשי! היום זה הייתה הפטירה של הענק הזה. רבנו שלמה יצחק, זכותו יגן על כל ישראל. זה, זה, זה כל התורה כולה זה רשי. בלי רשי אין תורה, רבותיי. אם לא היה רשי, אף אחד עד היום לא יכול ללמוד גמרא. אי אפשר להבין כלום. לא משנה, לא גמרא, חומשים. לא היינו עושים ידיים ורגליים. העבודה שהוא עשה זה פחד אימים. הקדושה שלו והטהרה שלו ויראת שמיים שלו והמדע שלו בתורה זה משהו שלא נתפס בשכל אנוש. אי אפשר לתפוס את זה בשכל. אי אפשר לתפוס בשכל לאן הבן אדם הזה הגיע, לאיפה הוא נסק. עד כדי כך שרשי ידע אפילו את שם המפורש. רשי זה... וואי, אם הייתי עכשיו מתחיל לספר לכם סיפורים על רשי, זה כל השיעור יהיה רק על זה. אי אפשר להבין בשכל אנוש. אני אספר לכם רק משהו פשוט, פשוט. אני אספר לכם רק משהו על החוכמה של רשי. רשי פעם, אנשים לא ידעו, היה מסתיר את עצמו. לא ידעו על גדולתו בתורה. אז הוא... היו חושבים אותו שזה עני מקבץ נדבות. אז יום אחד באמת הוא דפק בדלת של איזה בית של עשיר והוא ביקש לאכול. אז נתנו לו. אחרי שרשי יצא, השיר רואה שהחליפה שלו המפוארת נעלמה. מאיפה זה? לא יודעים. מה זה לא יודעים? מי היה פה? אמרו לו, האחרון שהיה פה זה העני הזה שנתת לו יכול, רשי. הוא רדף אחריו, שהלך שיתפסו אותו, החזיר אותו. מה, אתה לא מתבייש, נותן לך לאכול, אתה גונב אותי? תביא לי מהר כסף, תשלם לי על הבגד הזה. רשי הביא כסף, שילם לו. אחרי שרשי הלך, הם סגרו את הדלת. רשי כתב לו על הדלת שלמה, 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 שלמה. זה היה השם שלו, שלמה. הוא יוצא החוצה, שלמה, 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 שלמה. מה כתוב פה? אמר, מי כתב את זה? אמרו לו, זה העני ההוא. מה, אני לא מבין מה הוא כתב. אמר, תחפשו אותו, הביאו אותו. אמר, מה כתבת פה? אמר, אתה לא יודע לקרוא? אמר, לא, שלמה, שלמה. אמר, לא, לא, אני אראה לך. רשי לקח העט וניקד. שלמה. למה? כמו למה? שלמה, למה? שילמה, שילמה, שלמה, סלמה, סלמה זה בגד שלמה. למה שלמה שילם בגד שלם כשהוא לא גנב אותו? זה כמעט התעלף. מה, מה זה? איפה המוח הזה? קיצור, בסוף הוא קלט, הסבירו לו, הוא נבהל, החזיר את הכסף בגש מחילה. רשי היה משהו שבאמת לא נתפס בשכל אנוש. יש סיפור ארוך מאוד לספר, וואי, בסוף ימיו של רשי, אם היה לו עם המלך, שהוא גילה לו בנבואה ממש, מה יקרה עם המלך. אספר לכם בקיצור נמרץ, רשי הקדוש היה בבית הכנסת, והיה איזה מלך אחד שרצה לצאת למלחמה, והוא ביקש לקרוא לרשי. אז הוא שלח את השליח שלו לבית הכנסת, איפה שרשי היה לומד, ואמר, תגיד לו שיבוא אצלי. רשי אומר לו, אדוני, אני לומד תורה, אני לא בא לאף אחד. אני זה ביטול תורה בשבילי. המלך בערה חמתו להשחית, בא לה בתוך בית הכנסת להרוג את רשי. איך שהוא בא, רשי אמר שם ונעלם. איפה אתה? אמר לו, אני פה. איפה זה פה? אמר לו, פה. אמר לו, לא ידעתי שאתה איש כזה קדוש. בחילה, אני מבטיח לך, אני נשבע לך בכס מלכותי, אני לא אעשה לך כלום, תתגלה אליי. רשי התגלה אליו. אמר לו, טוב, תשמע, אני רוצה לשאול אותך משהו, יש לי מלחמה. לצאת למלחמה או לא? אומר לו רשי, אם תצא, תפסיד. אמנם בהתחלה תנצח, בסוף תפסיד. אומר לו, אני לא מאמין לך, ותדע לך, ואני אראה לך מה זה. אתה תגיד לי בדיוק. אומר לו, תראה, אתה תלך למלחמה, בהתחלה אתה תנצח, אחרי זה לאט לאט תתחיל להפסיד. אתה תישאר עם 5 פרשים ו5 סוסים. אתה תגיע עד לעיר. בדרך לעיר ימותו עוד 2 או 3 פרשים, אתה תישאר עם 2. רק אתה ועוד אחד תגיעו לפה חיים. כולם מתים. אמר לו, תקשיב טוב. אם אני חוזר לפה, לא עם 2, אתה אמרת 2, אני חוזר רק עם 3, אני הורג אותך. אמר לו, אין בעיה. צא. אם תשמע לי, אל תלך למלחמה. אמר לו, מה קרה לך? אתה יודע איזה חזקים אנחנו, אין להם סיכוי. יצא למלחמה, ניצח, חיל הפסיד, ברח עם 5 פרשים. הוא אומר, הנה אני עם 5, אני אראה לרשי מה זה, אני אראה לו מה זה. עכשיו מורכו שהוא קודם רק להרוג את רשי, טומטם הזה. מגיע בכניסה לשערי העיר, נפל מות מלמעלה, בום, הרג לו עוד 3 פרשים, נשאר הוא ועוד אחד. נכנס לעיר, הוא ועוד אחד. רץ, איפה רשי, אני רוצה לנשק אותו. אמרו לו, אדוני, כשהלכת הוא נפטר כבר. המלך הזה בכה, אמר, איש כזה גדול,
אי אפשר לתפוס בכלל, אין לנו מושג. ורשי, בואי נספר לכם סיפור אחד, רשי הקדוש פעם אחת, אחרי שהלך לבית עולמו, היו לו נכדים. אתם יודעים שכל הנכדים של רשי זה בעלי התוספות. רבנו תם, כל אלה שאתם מכירים, רבנו תם. תפילין של רבנו תם, מי זה רבנו תם? רבנו תם לא קראו לו תם, קראו לו רבי יעקב. למה אומרים לו רבנו תם? בגלל שהוא כל הזמן היה יושב לומד תורה בלי הפסקה, על שם יעקב ישתם יושב ואוהלים, קראו לו רבנו תם. אתם יודעים שרשי היה, שרשי היה יום אחד מחזיק את רבנו תם על הידיים, שהוא היה תינוק, אז רשי היה עם התפילין, אז הוא הזיז לו את התפילין שלו ככה, אמר זה עוד יחלוק עליי בתפילין. וככה היה, תפילין של רבנו תם, זהו חולק על רשי, מה סדר הפרשיות. על כל פנים, אי אפשר לתפוס מזה האנשים האלה, באמת, אנחנו לא, אין לנו אפילו קצה חוט מה שנקרא, אין לנו... אנחנו כל כך רחוקים, אבל צריכים לדעת רבותיי, בואי נה, מי זה רבותינו? מי זה רבותינו? אנשים מראים לך שטויות בטלוויזיה, כל מיני פסיכים, כל מיני זווים ומצורעים. מה אתה שומע? מה? בואי נה, אתה יודע לאן אתה שייך? תגיד לי, אתה נורמלי, אתה שייך לנצר של רשי, של תוספות, של, של, של רמב״ם, רמב״ן, אנשים שהעניקו חמה בקומתם. מי זה היה שמואל הנביא? מי זה... בוא נה, אתה יודע לאן אתה שייך? אתה מתחיל לקלוט? מה? עושים לך תוכניות של נוצרים? עושים לך שטויות? עושים לך... התקשרו אליי מארגון אחד של לבוא לפגישה על מה שנעשה ביוטיוב שמכניסים עכשיו מלא חומר של נוצרים, מה שהולך עם בני הנוער שאוהבים אותם. השם ירחם, אתם לא מבינים איזה מלחמה יש כאן בארץ הזאת נגד הדת ברמות שאתם לא תופסים את זה בכלל. אתם לא תופסים את זה בכלל. והתוכנית היהודים באים הזאת ששמעתי עליה שמות מה שהם עושים מהתורה, מדברים נגד הקדוש ברוך הוא, נגד הבורא. זה פשוט לא להאמין. תראה לאן אתה שייך, בן אדם, תראה לאן אתה שייך. חיים יקרים, גם אלה ששומעים אותי באינטרנט, תראו לאן אתם שייכים, תפתחו את העיניים שלכם. איך נהפך צורי הגפן נוכריה, שואל הנביא. ואנוכי נטעתיך שורק ולא זרע האמת. איפה הלכנו? איפה התרסקנו? מי היה מאמין שיהודים שבאו מארצות עיראק ותימן ופרס ולא יודע מאיפה, מאיפה לא באנו, ממרוקו, ולא משנה, מאלג'יר, איפה שבאת? איזה קדושים הגיעו לפה? מי היה מאמין, רבותיי, שיהודי יחלל שבת? יהודי יגיע לרמות של דגלים של מצעד הגאווה, של ההזויים האלה. אנשים הזויים. אתם יודעים מה זה מצעד הגאווה? הדגל שלהם, יש לו הרבה צבעים, כצבעי הקשת, להראות שהם עזים. רבותיי, אני לא שמתי לב, אני לא יודעת אפילו לחגד איך הדגל שלהם נראה. אז אחד התלמידים שניתן לו אומר לי, הרב, צבעי הקשת. מה זה אומר? אמרתי לו, מה זה אומר? זה אומר מבול. למה בא מבול? בגלל המשוק שעשו כזה אינדרלמוסיה בתוך המבול, היו עושים את כל התאוהבות האלה. ומה השם יתברך עשה? הקשת. הנה בבקשה, לא סתם הם עושים סימן של קשת, תראו איך הקדוש ברוך הוא מסובב את העולם. איזה טמטום נתן להם לעשות את הסמל שהם מביאים מבול לעולם, מביאים חורבן. כל עיר שמה את השלט שלהם, למה להראות שאנחנו נאורים? לא משנה איזה ראש עיר, כי הוא כבול בידיהם. ברמת גן יהודי אחד שם שלט, שמו לו שלט, שתי דגלים, אחד של דגל ישראל ולידו דגל של המזויים האלה. אז הוא שם על החנות שלו, הוא יהודי חרדי, הוא מוכר שם כל מיני דברי קדושה, אז הוא שם סלט על החנות, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. קונטרה. אתה שם את שלך, אני שם את שלי. איך היה פעם רב אחד, היה פעם רב אחד גדול. אז הקומר רצה לצחוק עליו. אז שלח לרב עוגה בצורה של חזיר. רצה לצחוק על הרב. הרב שלח לו את התמונה שלו. הוא אומר לו, מה זה? אני שלחתי לך עוגה, תשלח לי תמונה. הוא אומר לי, לא, אתה שלחתי את התמונה שלך, שלחתי לך את התמונה שלי. זה הפרצוף שלך, חזיר כמוך, מה אתה רוצה? אתם שמתם את התמונה שלכם, של דור המבול, אני ראיתי לכם, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. רבותיי, יום למחרת, שוויון זכויות, דמוקרטיה, מילים יפות, הם שומרי חוק, תראו אותם בהפגנות כמו חיות, שומרים לשוטרים, אתה מאמין בחוק, אתה מאמין בצחוק. להם מותר הכל, אתם מבינים? כל עוד זה לא נוגע להם, חוק וסדר ופפפפפפפ, איך שזה מפלים את המוח. רבותיי, למחרת הוא קיבל מכתב מהעירייה. יש ראש עיר
ברמת גג, קוראים לו כרמל שמה הכהן. אני לא יודע איזה כהן זה, כהן של עבודה זרה זה. כרמל שמה. אתם יודעים מה זה שמה אצל התימנים? זה שמה, זה מריחים, מריחים את זה, איך קוראים לו? זה טבק. איך הוא לא מתבייש, האיש הזה? שלח לו מכתב, והוא אומר לו, תראה, תסיר את זה מיד, זה פוגע ברגשות האזרחים. שמע ישראל פוגע ברגשות, הבנתם? אבל תמונות מצד גאווה, אנשים ערומים על מסעיות, איכסה שבאיכסה, גועל שבגועל, תינופת שבתינופת, גאווה. הסמלים שלהם גאווה. בתי חולים, כל הבניין עם הסמל שלהם, עם מנורות, השקיעו מיליונים. גאווה! על מה גאווה? בודה! הוא השאיר את השלט. התקשרתי אליו השבוע, חיזקתי את ידיו, אמרתי לו, אשריך. אמר לי, תודה הרב, אתה לא יודע אם תחזק אותי. רבותיי, הלכו יהודים טובים ברמת גן, ועשו מגבית, ואספו כספים, ומחלקים בכל רמת גן את השלטים, וכולם, כל המרפסות, עכשיו אתה רואה, שמה ישראל, שמה ישראל, שמה ישראל, שמה ישראל, בתוך העיניים של כרמל שמה. כרמל, שמה, שמה זה שמה. בהר הכרמל, היהודים צעקו, השם הוא האלוהים, יא אהבל. שמה, שמה ישראל, איפה הלכת? אני לא מאשים אותו. הוא יהודי טוב, הכרמל הזה. אני אספר לכם סיפור שהיה איתו. יש לי חבר, הרב ציון קוראים לו, גדל איתי בשכונה. אז בזמנו כרמל הזה התחיל להוציא אוטובוסים בשבת. עשו עליו הפגנות וכולי, גם חבר שלי הזה. אז יום אחד הוא קרא לו לחבר שלי, לרב ציון אליו, והוא אומר לו, תראה, אני אומר לך, אני יהודי מאמין, אז זה... אז הוא אומר לו, אם אתה מאמין, למה אתה מוציא אוטובוסים בשבת? הוא אומר לו, עזוב את זה. אמר לו, מה זה עזוב את זה? זה אסור. הוא אומר לו, אני מבקש ממך, תעשה לי טובה, שהרבנים לא יעשו לי פולסא דנורא. רק שלא יעשו לי פולסא דנורא. אמר לו, אבל אתה מחלל שבת. זה נגד השם. אמר לו, אל תדאג, עם השם אני אסתדר, אבל אל תעשו לי פולסא דנורא. עם השם הוא יסתדר. הוא יישב איתו על קפה. מבינים כמה אנשים מזויים? הם חושבים שהקדוש ברוך הוא חברו אותה כלפי שמיים, כשבחו זה חבר שלו. תגיד לה, אתה חתיכת נורמלי אתה? מה עובר לך בגולגולת? עם מי אתה חושב שאתה משחק? על השם תגמלו זאת עם נבל ולא חכם, צועק משה רבנו. הלא הוא אביך כניך ועשיך ויכונניך. איך אתה הולך נגד הבורא? איך אתה מחלל את השבת? איך אתה נותן במה להזויים האלה? וכשאתה רואה שמה ישראל, אתה עוקר תורה מישראל? מה נהיית? המלך אחז, שאחז בתי כנסיות ועקר אותם, היה רואה שם השם, היה עוקר כל הזכרות שבתורה? בוא'נה, מה הולך כאן? תגיד לי, אני בטוח שאתה לא מבין מה אתה עושה, אדון קרמל, אם אתה שומע אותי. אבל אני יודע דבר אחד. תסתכל טוב על רון קובי. עיין ערך רון קובי. רון קובייה. הוא היה על השש ושמו אותו על האפס. אתה הבנת את זה? אתה לא רוצה להיות כזה, נכון? אתה תזכר בהיסטוריה לדיראון. כי אתה זלזלת בבורא, ואתה הרחת את האזויים. אני אומר לכם, אחים יקרים, זה פשוט מזעזע. איפה המוח נהיה? מה הולך כאן? תסתכלו רבותיי, לאנחנו שייכים, תראו מי זה רשי. אתמול היה הפטירה של הרב אלישיב ולה ושלום. בואי נה, אנשים בדור שלנו ענקים. תראו רבי אלעזר, הפטירה שלו הייתה. בבא אלעזר, תראו פה אנשים מפחידים. אישה אחת סיפרה, תשמעו טוב. הבעל שלה, רבי אלעזר, היה רואה. רבא בסלים, היו רואים. אישה אחת רבה עם הבעל שלה. הוא אמר, אני רוצה לקרוא לו הילד דוד. היא אמרה, לא, אני רוצה לקרוא לו בן. למה זה בן? בן זה לא שם טוב. אמרו לו, תשמע, בן זה שם מזיק, זה לא טוב. שהם חושבים ששמות זה בדיחה. כן, לא, הוא קרא לו בברית, קרא לו בברית דוד. אמרו, אני אראה לך מה זה. לא משנה, התגרשו, היא קרא לילד בן. עכשיו, הוא יודע שקוראים לו בן, הוא לא השתמשה בשם דוד בכלל. רבותיי, יום אחד הילד הזה, בתור איש כבר מבוגר, זאת אומרת, כבר בן 20, 20 ו, מגיע לרבי אלעזר, אומר לו שלא הולך לו בחיים. אומר לו, איך קוראים לך? אומר לו, בן. אתה דוד. אתה לא מה? אומר לו, אתה דוד, אתה לא בן. אמא שלו שמעה את זה, התעלפה. אמר לה, אמא, מה קרה? מה קרה, אמא? זה השם שלך האמיתי, בכלל לא קוראים לך בן. מה?
זה השם שקוראים לך בברית. זה אנשים שראו. תסתכל עליך, הוא יראה. אנשים שלא פתחו את העיניים שלהם לראות משהו לבטל הרבי, אלעזר היה שומר על הפה שלו, לא מדבר מילה לבטלה, הוא היה שתקן. אנשים, בואי נראה, תראה לאן אתה שייך. זה הדוגמאות שלנו, העזועים האלה, שכל המוח שלהם תלוי, מונח בתינופת, בנשים ובגברים ולא יודע במה. זה, אלה, אלה יהיו מורה, הדרך שלנו. איך הדרך שלנו יראה עוד 10-20 שנה? אתם יודעים מה יהיה פה? נראה למושה. יהודים עם גויות כבר היום אנחנו רואים מלא. גויות עם יהודים רואים מלא. מה יהיה? תגידו לי, מה יהיה? אם לא נשמור על הגחלת של התורה, תגידו לי, לאן אנחנו נגיע? לאן אנחנו יכולים להגיע? תגידו לי אתם, יש לנו לאן ללכת? אם לא התורה שמחזיקה אותנו, מחבקת אותנו ועוטפת אותנו ושומרת עלינו כמו קופסה של יהלומים, לאן נגיע? לאן? קח מלשם הכהן מסכן, אני מתפלל עליו שיזכה לחזור בתשובה, על כל יהודי, הוא מסכן. הם רוצים לקבל במה תקשורתית, הם רוצים להראות לכולם שהם גברים. אח שלי, בעולם הזה אתה תהיה גבר, בעולם הבא אתה תהיה סמרטוט, אתה תעמוד מול הבורא יתברך בבושה, בביזיון. עשית חשבון לבני האדם ולא עשית חשבון לבורא? אני לא יודע. אני לא יודע איך בן אדם יכול להתנהג כך. זה מטורף. אבל על כל פנים רבותיי, אני חוזר לרשי הקדוש. רשי הקדוש רבותיי, היה לו נכד. הנכדים שלו זה בעלי התוספות. וכל הזמן הנכד היה מפציר ברשי שילמד אותו את שם המפורש. יש שם בין 72 אותיות, זה נקרא שם המפורש. שם עב, עב, 72 אותיות. מי יודע אותו? הצנועים היו מבליעים אותו. מי בזמנם של התנאים והנביאים? כהן גדול היה אומר שם המפורש בבית המקדש, אבל אנחנו איפה? רשי ידע את שם המפורש, והנכד שלו מפציר בו שיגלה לו. לא גילה לו. אמר לו, אני לא יודע. אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע, ולא גילה לו. רבותיי, רשי נפטר. תקשיבו טוב. רשי נפטר. אחרי חודש כמדומני, חודש, חודשיים, מהפטירה של רשי, הנכד יושן, והוא מרגיש מישהו מאיר אותו. קום, קום. סבא! הוא רואה את רשי. מה אתה עושה פה? אמר לו, מה אני עושה פה? קום, קום, אין לי זמן, מהר, מהר, קום, תתן לי ידיים, תברך ברכות התורה. באתי במיוחד מעולם האמת ללמד אותך את שם המפורש. אבא, מה אתה סבא? אמר אותו ידיים, מספר לך. תברך ברכות התורה, נרך, אמר לו, רשי, תקשיב טוב, הגעתי לשמיים. רשי, איפה ישימו אותו? רשי, איפה ישימו אותו? איפה שאתה רוצה? רשי, כל התורה. אמרו לו, חביבי, אתה לא נכנס לגן העדן. מה עשיתי עכשיו? אמרו לו, הנכד שלך ביקש ממך ללמד אותו השם המפורש ולא לימדת אותו. הוא מונע בער, אתה מנע את התורה. אמר להם, אבל חשבתי שהוא לא ראוי. עשיתי זכבות השם, אולי הוא לא ראוי ואסור לגלות את זה. אמרו לו, אבל עכשיו אתה יודע שהוא ראוי, נכון? אמר כן. אז בבקשה, לפני שתיכנס לגן עדן, רד למטה, תלמד אותו, אחרי זה תיכנס. ירד רשי למטה, אומר לו, עכשיו באתי ללמד אותך, נתן לי ידיים, לימד אותו השם המפורש ונעלם. אתם שומעים את זה? תבינו על מה מדובר פה, רבותיי, אנשים מספרים לך סיפורים, השפן קיבל נזלת, יונתן נפל מהעץ, נקרא לו המכנסיים. מה זה שבוע שחל בו שיחליף מכנסיים? הבעיה, באמת משוגעים, כן? השפן קיבל נזלת, עד היום לא מצאו איזה וטרינר מסטול שיעשה איזה אנטיביוטיקה לשפן המדרוב הזה. יש שטויות, בלבלים לילדים את המוח. ברבאבא גדל בגינה, נולד בין עיסים ופרחים, אני יודע מה. המסר לילדים, מה אתם בלבלים להם את המוח? יש מסר, יש איזה שורשים שהילד יקנה, יקלוט לעצמו איזה מסר לחיים, לחיות עם זה, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. ללמד ילד מה זה כיבוד הורים, כבד את אביך ואת אמך למען יאריכון ימיך. ללמד ילד מסרים של שמיים. מסרים של מי שברא את העולם. משה רבנו מדבר לדור רבותיי שמבינים רמז. היום הלוואי שנבין בוקס. אנשים מקבלים פצצות ולא כלום.
אני ראיתי אנשים כאילו פצצות וכאילו כלום. אתם רואים את החדר הזה? כאן, העזרת נשים הזאת. כאן. זה פעם לא היה עזרת נשים, פה זה לא היה שלנו בכלל. בזמנו, אני היה לי פה את הישיבה. הקיר הזה פה זה לא היה, זה כל הזמן היה. אני עזרתי להם לראות את זה עם הידיים, אני הייתי מרים פה מחיצות, מרים בלוקים. מריצות הרמנו פה. עבדנו פה כמו סוסים במקום הזה. המזגן הזה אני שמתי אותו, זה המזגן הזה, והמזגן הזה אני שמתי אותו. אני, את הנשמה שלי נתתי למקום הזה. 30 שנה אני כבר פה. רבותיי פה, אתם יודעים כמה, כמה ישבתי פה עם אנשים, אתם לא מבינים. אני לא יודע, אלפים, אלפים, הייתי יושב פה, הייתי ביום שלישי הולך הביתה לפעמים ב3-4 לפנות בוקר, יושב פה עם אנשים, זוגות, עם שלום בית, עם שיחות נפש, אתם לא מבינים מה הייתי, המקום הזה, מה אני עשיתי פה, את הנשמה שלי נתתי פה. יום אחד רבותיי, בא לי פה מישהו, ציון שיהיה בריא, יושב בחוץ ושומע, הוא יודע מה אני אומר. היה אחד בר מינן, היה לו את המחלה. רופאים אומרים לו שהוא לא, הוא לא יחיה. הוא בא לפה, אומר לי, כבוד הרב, מה? אמרתי לו, תקשיב טוב, אני נותן לך מילה, אני מבטיח לך, אם אתה מקבל על עצמך לשמור שבת, תשאר חי. תשמע מה אמרתי לך, תקבל שבת, אתה מתרפא מהמחלה, אני חותם לך על זה. לא, אני לא מסוגל. מה? רופאים יש לו שבועיים למות. הוא לא מסוגל. אתה חושב שהוא הסכים? וואלה, אנחנו לא ישמע שבת. תראו את... מה? עד כדי כך אבוק? הוא מסכן, אני מרחם עליו. אין לי עליו טענות. אני רק רוצה להראות לכם, רבותיי, מה זה חז"ל אומרים? שהעבירה מטמטמת ליבו של אדם, והגמרא אומרת שאוי מושכי האבון בחבלי האשב, גמרא בסוכה, כעבותות העגלה חטא. אתה נהיה קשור בחבלי העבירה, אתה לא יכול להתנתק גם אם אתה רוצה, אתה שבוי בידיהם. הוא לא יכול. אז ימות. הוא מוכן למות ולא לשמור שבת. כולי רחמים על האיש הזה. אם אתם צריכים להראות איך הוא אמר לי את זה, לא, אני לא יכול. זה מטורף. איי, מה אני אגיד לכם? משה רבנו מדבר אלינו. לכל הדורות כולם, כשמשה רבנו דיבר, דיבר לכל הדורות כולם. הוא צועק עלינו, תזכרו מה שהיה פעם. תלמדו מההיסטוריה, תלמדו מהטעויות, עם ישראל עשו עגל, תלמדו מהטעויות, אל תהיו פזיזים, גם אם הרב אחר, גם אם משהו מאחר, אף על פי שיתממה חכה לו, גם דברים לא מסתדרים לך, השטן יבוא ויביא לך את משה רבנו, כך כתוב בחז"ל, כי זה משה האיש, אומרים חז"ל, הראה להם השטן את מיתתו של משה שהוא מת, כי זה משה האיש, זה, יראו באצבע, לא ידענו מה היה לו, הנה, הנה, הוא מת, מיתתו, השטן ירבב את העולם ויראה להם את משה רבנו מת. אל תאמין להזיות! תלמד להמתין! משה רבנו, אהרון הכהן נמצא פה, הוא שם אותו בתור שומר ואמר לך, תשמעו בקולו, תשמעו בקולו! מה אתם מחפשים? רבותיי, אנשים גם היום, הרב אמר והרבנים אמרו, הלו? ושמרת לעשות ככל אשר ירוך. לא תסיר מן הדבר אשר, לא תסור מן הדבר שיגידו לך ימין ושמאל, שום תזוזה. אז מה אתה מחפש תירוצים? יש תורה? יש גדולי דור? אמרו מילה? סתום את הפה שלך! כל המערער אחרי רבו כמערער אחרי השכינה! יש לנו הרבה מה ללמוד! אז אנשים אומרים, דור המדבר! ספר הכוזרי! שמעתם פעם? מלך כוזר! גוי! הוא ראה הרבה חלומות! היו אומרים לו בחלום, כוונתך רצויה, מעשיך אינם רצויים. כוונות זה לא שווה, צריך מעשים. בקיצור, הוא פגש את רבי יהודה הלוי, ורבי יהודה הלוי דימה אותו דרך בעבודת השם איך להתחזק, וכך הוא לאט לאט חזר בתשובה והתגייר. מלך כוזר. ספר כוזרי זה ספר שאלות ותשובות מה הוא שאל, את רבי יהודה הלוי ומה הוא ענה לו. אחת השאלות, שהוא שואל אותו שם. מלך כוזר, את רבי יהודה הלוי, זכותו יגן עלינו בכל ישראל. תקשיב אותו. אמר לו, תגיד לי, מה זה האנשים האלה במדבר? אני פעמים מתפקע, מצחוק, כאילו, איך בן אדם מסתכל, ותראו מה זה גישה. ולכפי הראה שלו הוא צודק, ויש כאלה הרבה כמו מלך כוזר עד היום, הם גם כוזרים. הם קוקויים. מסתכלים על התורה כאילו זה עיתון. מה הוא אומר? בוא הנה, תראה כמה הם חטאו במדבר, חטאו ברגל, חטאו במרגלים, חטאו במריבה, חטאו וחטאו. בוא הנה, מה זה? בוא הנה, מה זה? זה עם שהולך עם השם ו... מה זה הדבר הזה? אתה עוד אומר לי שהם היו אנשים גדולים?
אתם רוצים לשמוע תשובה שעונה לו רבי יהודה הלוי? אמר לו, אשרי הדור שעוונותיו ספורים. רבותיי, תוך 40 שנה כמה עבירות עשו בני ישראל במדבר? על האצבעות, 10. וינסו אותי זה 10 פעמים. אמר לו רבי יהודה הלוי, אתה ב-10 דקות עושה 30 טעויות. הם ב-40 שנה עשו 10? 40 שנה! תראו לי אחד שעושה ב-40 שנה 10 עבירות. אני רוצה לראות אותו. אני הולך לנשק לו עכשיו את הרגליים ואת הגרביים. אני תגזם השלום לקק. 40 שנה 10 עבירות? זה טענה. אתה נורמלי? רבותיי, אתם יודעים כל שנה ביום כיפור עם מה אנחנו באים? לא עם קונטיינרים. אנחנו מביאים רכבות של צים. וזה לא נגמר. אתה מכיר את הרכבות האלה? אתה רוצה לעבור וזה לא נגמרת? מה היא סוחבת? צרעת היא סוחבת. מה לעבירות? לשון הרע בכמויות, דיבורים בבית הכנסת, דברי חול בית הכנסת, דיבורים באמצע חזרת השעת, דיבורים באמצע קדיש, עבירות, עבירות, פגימות ופגימות. תגיד לי, אתה נורמלי? 40 שנה, 10 עבירות. הם ענקים. ועם כל זה, משה רבנו על ה-10 האלה קורע אותם. ואתם רוצים לראות מה שאמרתי לכם כרגע? משה רבנו מה אומר להם? אלה הדברים. אומר רש"י, לפי שהם דברי תוכחות, הוא מנה כאן כל המקומות שהכעיסו את המקום בהם, לפיכך סתם את הדברים והזכירן ברמז מפני כבודם של ישראל. יופי. אל כל ישראל, אומר רש"י, אילו הוכיח מקצתם, אם משה רבנו היה מוכיח את כל ישראל רק חלק, מה היה קורה? אומר רש"י, היו אלו שבשוק, אלה שהיו בחוץ שלא באו, אומרים, אתם הייתם שומעים מבין העם רם ולא השבותם דבר מכך וכך? מה לא עניתם לו? אם אנחנו היינו שמה, אנחנו היינו עונים לו. אילו היינו שם, היינו משיבים אותו. לכן כינסם כולם ואמר להם, הרי כולכם כאן, כל מי שיש בידו תשובה ישיב. רבותיי, אני אמרתי לכם מה כתוב פה במדבר, בערבה. מה, ככה הוא אמר? הוא אמר במדבר? רבותיי, תבינו איזה אנשים ענקים הם היו. כל ישראל יצאו החוצה, רבותיי, כתוב שכולם שיצאו ממשה, הפנים שלהם היו נפולות מרוב מהתוכחה הגדולה של משה רבנו. תראו איזה אנשים ענקים הם היו, איך הם ידעו להבין תוכחה. לעומת זאת, הפטרה של פרשת שבוע שלנו, פרשה של השבת הזאת נקראת פרשת חזון על שם ההפטרה, חזון ישעיהו בן אמוץ, שחזה על יהודה וירושלים. מה הוא חזה? שחזה על יהודה וירושלים בימי עוזיהו, יותם, אחז וחזקיהו מלכי יהודה. שמעו שמיים והאזיני ארץ, בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי, ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן, הוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים. איזה מילים, תראו איזה מילים. אוי גוי חוטא, עם כבד עוון, זרע מרעים, בנים משחיתים, עזבו את אדוני, נייצו את קדוש ישראל, נזרו אחור, על מתו קורות הוסיפו זרה, כל ראש לחולי וכל לבב דווי, מכף רגל ועד ראש אין בו מתום פצע וחבורה ומכת עירייה, לא זורו ולא חובש ולא רכיחה בשמן. מלא פסוקים, כל מילה פצצה יותר מהקודמת. מה קרה? משה רבנו מדבר בפרחים וזה יוצא מוציא תותחים. רבותיי, כי זה כבר דור אחר. הוא יגיד להם רמזים, זה כמו שאמרתי לכם כרגע, אנחנו נגיד מה הוא רוצה הרב הזה, זה לא רב, זה GPS, בוא נלך הביתה. אבל אנחנו התרחקנו, וזה הדור של ישעיהו. רבותיי, זה הדור של ישעיהו בן אמוץ. אתם יודעים מה זה הדור הזה? אם אנחנו רואים אותו, אנחנו מתים. זה לא תנאים, זה דור של נביאים. ועדיין הוא מוציא את התת מקלע. אז מה היום צריך לעשות? איך אנחנו נשמע? ידע שור קונהו וחמור יבוס בעליו, ישראל לא ידע, מי לא התבונן. שור מכיר את הקונה שלו, את הבעלים שלו. חמור מכיר את היבוס שלו, יודע לחזור הביתה. כלב הולך, יודע לחזור הביתה, זרוק אותו בתל אביב. היה לי פעם כלב, אבא שלי התעצבן, זרק לי אותו בתל אביב, אחרי כמה שעות הוא היה בבית. ואחר כך לקח אותו למקום אחר, לחולון, חזר. אבא שלי לא האמין, הוא אומר, איפה הוא יודע? לא יעזור, אתה מכיר את הבית שלו.
שלחת יונה, גדל אותה בבית, היא תלך, תעוף לאיפה שאתה רוצה, תחזור הביתה. מי אלה תעופנה כיונים אל הרבותיהם, אומר הנביא. חוזר הביתה. אז מה? יהודי לא מכיר את המקום שלו? יהודי לא יודע את השורשים שלו? יהודי לא יודע שמה ישראל? אין יהודי שלא יודע מה זה שמה ישראל. גם קרמל שמה יודע מה זה שמה ישראל. כן. רק היום זה אין להראות שמה זה של דתיים. היום כמה שאתה נראה יותר מדרוב, אז אתה יותר אין, אתה יותר נאור. אתה לא נאור, אתה נוער. אתה מנוער מכל טובה. אתה בושה. אתה בושה שאם אתה מתבייש בתורה שלך, בבורא שלך, ואתה אחר כך ביום ראש, אני בטוח שכל ראש עיר עם כל הבלבולי מוח שלו, בסוף תראו אותו בא בשביל שיבחרו בו, בא רוקד עם הספר תורה, אני יודע, בהכנסת ספר תורה, ורוקד עם הספר תורה בהקפות, ואפילו מזמינים אותו להקפה. זה אתה יכול להזמין אותו להתקפה, לא להקפה. הוא מתקיף את הספר תורה, הוא אומר להסיר את שם השם, את שמה ישראל. תגיד לי, אתה נורמלי? על מי אתה עובד? אתה מאמין בספר הזה או לא? אמרתי לכם פעם, הבדיחה הכי גדולה של מדינת ישראל, הבדיחה שהם עושים מעצמם צחוק. הם צוחקים על התורה, הם עושים תוכניות, היהודים באים, צוחקים על הבורא ועל משה רבנו ועל חז"ל ועל מי לא. צריך לקרוא על זה את הבגדים. זה מטורף. והם בעצמם, רבותיי, לוקחים חיילים ומשביעים אותם בטקס השבעה בכותל, במקום הקדוש על תנ"ך. אני נשבע. מה אתה נותן לו להישבע בספר הזה? אתה לא מאמין בו. אח שלי, תן להם להישבע ספר טלפונים. פופובסי, אלטובסקי, מוטובסקי, פוטובסקי, תן לו להישבע על זה. מה ההבדל בשבילך בין זה לזה? תגיד לי. הרי בית משפט העליון לא מאמין בתורה. אותו אהרון ברק, אותו נשיא. נשיא. צחק על התורה, אמר זה ספר ישן, אפר לפיו, אמר זה חוקים ישנים, זה לא נאור. אמרו לו, למה אתה לא מביא בתוך החוקים שלך, ספר החוקים כתבת, למה אין מילה אחת מהתורה? אמר, זה? אמר לו, אתה מביא מהאוטומנים, מהטורקים, מהאינדיאנים, משהו מהתורה. הוא גיחך הכלום הזה. אז אתם לוקחים מדינת ישראל, את הספר תנ"ך להישבע עליו שאתם מזלזלים בו? הייתכן? ידע שור קונהו, חמור אבוס בעליו. ישראל לא ידע? עמי לא התבונן, רבותיי, זה רק חוסר התבוננות, דעו לכם. לא מתבוננים. אף אחד לא מוכן לעצור את הריצה המטורפת הזאת. עם רטיות על העיניים, לעצור שנייה ולהסתכל, רגע, לאן הולכים? אמרתי לכם, אני זוכר כשהייתי ילד, בתור ילדים, אתם יודעים, תמיד ילדים יש להם כל מיני שטויות, אז שהיה מישהו בא ושאלו אותם, איפה זה רחוב זה וזה, אני אומרים לו, שמה. זה בדיוק מה שקורה היום, לאן אתם הולכים מהמדינה שלנו? לשמה. איפה? שמה. לכרמל שמה. איפה אתם הולכים? אתם לא יודעים לאן אתם הולכים בכלל. אין לכם מושג למה אתה חי, אתה יכול להדריך ילד למה הוא חי? ילד בא שואל אותך שאלות נוקבות, אתה יכול לענות לו אם אין לך תורה? למה אני חי? מה הפלא שילדים מתאבדים, בחורים מתאבדים, מבוגרים מתאבדים, אנשים קצת קשה להם מתאבדים, אין להם אמונה. לא לימדו אותם מה זה אבא. לא לימדו אותם מה זה כל מן דוד רחמנא לטב אביד. לא לימדו אותם שיש בורא לעולם, יש מנהיג לבירה ואתה צריך לקבל את הדין שלו באהבה, כשם שמברך על הרע ומברך על הטובה. לא לימדו אותם, מה הפלא שהוא מתאבד? אתם יודעים איזה כמות של התאבדויות יש בארץ הזאת? זה מטורף. מה זה? יהודי מתאבד? רבותיי, בזמנים טובים של חז"ל לא היה דבר כזה, יהודי שישלח יד בנפשו. אין דבר כזה, יש לו אמונה. אתם יודעים איך יהודים שרדו בשואה? אתם יודעים באיזה מצבים מישהו אחר במקומם היה הולך לגרמנים, מתחנן אליו, תירא בי. הם כל הזמן חלמו על התחלה חדשה. הם נלחמו, רבותיי, הם חיו חיי גיהנום. אף אחד לא רוצה חיים כאלה, כל אחד היה מעדיף למות. להסתכל לחבר שלו שמת ולהגיד חבל שהוא לא במקומו. הם נלחמו על החיים בשביל להתחיל התחלה חדשה. והם התחילו. אתם יודעים כמה אדמו"רים, רבותיי, שאבא שלהם ואימא שלהם והילדים שלהם והאישה שלהם והאחים והאחיות שלהם, כולם נרצחו לעיניהם, הם באו לארץ והם התחילו מההתחלה. מההתחלה התחתנו והביאו ילדים והקימו חסידויות. אתם לא מבינים, מאיפה הכוח הזה?
מאיפה הכוח הזה? מאיפה היה הכוח לרבי עקיבא? תגידו לי אתם, אחרי שמתו לו 24,000 תלמידים. תראו לי ראש ישיבה אחד, שהיה לו ישיבה עם 100 תלמידים, לא 24,000. אתם ראיתם פעם ראש ישיבה עם 24,000 תלמידים? תראו לי אותו. אתם חשבתם על המספר הזה? זה לא בניין, הוא צריך קריאה. 24,000? איפה? רבותיי, ראש ישיבה שיש לו 100 תלמידים וכולם לא מתו, רק עזבו אותו, נראה לי הוא... אין, הוא לא יכול לנשום, הוא יכול להתחיל מחדש, הוא עבוד. צריך הרבה כוחות, רבי עקיבא רבותיי, אחרי שמתו לו 24,000 תלמידים, הוא התחיל מההתחלה. כי היה לו אמונה, הוא היה דבוק בשם. אמר רבי עקיבא, תשמעו איזה מילים. מה זה שאומר שלמה המלך בבוקר זרה זרעיך ולעת ערב אל תנח ידיך? תשמעו, רבי עקיבא דורש נאה מקיים. אמר רבי עקיבא, הוליד אדם ילדים בצעירותו, יולים ילדים בזקנותו. העמיד תלמידים בצעירותו, יעמיד תלמידים בזקנותו. למה? לא תדע איזה מהם יצלח. אתה לא יודע מי זה את מצלחים, אולי של דווקא של הזקנה, אולי אלה ראשונים יום חרבשים. סע! אל תעצור! תמשיך עם השם! אל תסתכל, הצלחתי, לא הצלחתי. כל פיפס, יש לך זה הצלחה. ידע שור קונה הוא שור, גם יפוצצו לו את העצמות ויחזור הביתה. כלב תפוצץ אותו, הוא יחזור הביתה. חמור יחזור הביתה. הסוס יחזור הביתה. הוא מכיר את המקום שלו. ישראל לא ידע. אין דבר כזה. היהודי שהוא המרכז של העולם, אתה לא יודע. עמי לא התבונן. אתם לא מתבוננים. למי יש זמן היום להתבוננות? תגידו לי. אולי היום כן, אחרי הקורונה, יש לאנשים קצת זמן. יש כאלה שהגיעו קצת להבנות. יש הרבה אנשים שטוענים שהקורונה עשתה להם הרבה טוב. פתאום, חלט, חלס. פתאום לא כוחי, לא עוצם ידי, אלא נעלמת. רבותיי, אלי און, אנשים ש... אם היית מספר להם לפני חצי שנה שזה מה שהולך לקרות עוד חצי שנה, הם היו חוונה, אתה... איך תעשה עטבת חלום? מי היה מאמין, רבותיי? אם הייתי לפני שנה מספר לכם את המציאות של היום, מישהו היה מאמין לי שאנחנו נהיה פה בשיעור מותר 10 וצריכים להיות כמו, לראות כמו בבונים? מי היה מאמין לי? מי אתה נורמלי? מאיפה הבאת? מאיזה סרט? מאיזה סרט אתה ראית? איזה סרט של אלף לילה ולילה. תגיד, אתה נורמלי? כל העולם נעצר. הם לא יודעים איך לאכול את זה, אף אחד לא מבין פה מה לעשות כבר. קחו כסף, אל תקחו כסף, תקחו מלוניות, לא מלוניות, פתח את המסעדה, סגור את המסעדה, פתח את האולם, סגור את האולם, לא, פתח את הבריכה, סגור את הים, סגורים את הים, מחליפים את המים, רגע, תביא זה. תגיד לי, מה אני... הם לא יודעים, רבותיי, אני אומר לכם את האמת, אתם לא מבינים. זה לא שאנשים עושים הפגנות, מה אתה עושה הפגנה? אם הייתי שם אותך ראש ממשלה במקומו, היית קופץ מעזריאלי. רבותיי, אני אומר לכם, היום להיות ראש ממשלה זה הקללה הכי גדולה. תמיד ראש ממשלה זה קללה. בכלל, להיות נציג ציבור זה קללה. ככה הגמרא אומרת. משה רבנו, ככה שם כתוב מפורש, חז"ל מפורש, לא אני אומר לכם, הרב אמר בשיעור המציא, אני לא ממציא, אני לא יודע להמציא, אני יודע רק מה חז"ל אמרו. חז"ל אומרים שכשאמרו למשה רבנו, אלדד ומדד מתנבאים במחנה, מה אמר לו יהושע? אדוני משה כלהם. מה זה כלהם? תחלה אותם. כלהם, אתל עליהם צורכי ציבור, והם קלים מעליהם. שים על בן אדם צורכי ציבור, הוא לבד יעלם. יקראו אותו הציבור. אתם יודעים מה זה להיות, לצאת ידי חובת ציבור? אפשר? לא היה בן אדם, לא היה גבר שיצא ידי חובת ציבור, אפילו משה רבנו לא יצא ידי חובת ציבור. אז משה רבנו דיברו. כל ישראל חשדו את משה רבנו מנשותיהם. יודעים את זה? כל ישראל אמרו למשה רבנו, כמעט אמרו שמשה רבנו שמן, זה מהכסף שלהם הוא גנב, זה הרב הזה. משה רבנו! אי אפשר לצאת ידי חובת ציבור, לא יעזור לך כלום. מה שלא תעשה, תמיד יהיה את השועלים הקטנים המחבלים כרמים. יש שועלים גדולים גם. אתם חושבים בתקופה הזאת להיות ראש ממשלה זה הכללה הכי גדולה. כל הזמן אני אומר לכם זה כללה. אבל בתקופה הזאת, מה לא, ובפרט אם קוראים לך נתניהו, בכלל אתה עבוד. אתה בכלל. הם מוכנים לרצוח אותו. הם מוכנים לרצוח אותו נפש, שתדעו לכם. הם מוכנים לרצוח אותו. הם אומרים את זה במו פיהם. הם אימו על הבן שלו ברצח, על מי לא? זה לא יאמן מה שנעשה פה. אז צעקו, וואו, איך מעיזים להגיד רצח ראש ממשלה רבין? והנה זה חוזר, ההיסטוריה חוזרת, ופתאום שזה פה חוזר מהשמאלנים לימין זה בסדר. אני לא אעשה עכשיו, רבותיי, אני עושה פה קטע של פוליטיקה, אני רק אומר לכם על השקר של האנשים האלה.
מבלבלים את השכל, לא באמת שאכפת להם מראש ממשלה. כשזה ראש ממשלה שלי, אל תהרוג אותו, שלך, אותה. הכל כזה... רבותיי, כשאין תורה, הכל הזוי, תדעו לכם, הכל זה מן השפה ולחוץ, אין פה בסיס, זה הכל אינטרסנטי, זה שטויות והבלים, זה לא משהו עם אמונה מוצקה שיש לזה בסיס, זה בלבולי מוח. אז תסתכלו על זה, נו באמת. תסתכלו על זה. רבותיי, היום בזמן הזה מלא אנשים מקבלים תובנות. יש כאלה שעושים עם התובנות האלה משהו ומזיזים קדימה ובאמת מביאים חל"ת, זה ראשי תיבות, חופשה ללא תשלום, אבל מביאים גם חל"ת, זה חייבים לעשות תשובה. תתחיל לתורך בן אדם על החיים שלך, תסתכל מה נעשה פה. וידע שור קונה הוא חבור מסבולה, בישראל לא ידע? אתה לא יודע. למה השם מרביץ לנו סתם? מה הוא רוצה ממני? מה, השם עכשיו שעמם לו? פזר להם קורונה. עושים קצת פלפל שחור גרוש? יאללה. מה זה? מה זה שטויות האלה? יאללה, תן להם מסכות. תן להם חלת, מלוניות. תן להם זה. מה זה? מה זה? מה זה? מה זה? אני רואה לכם שהקדוש ברוך הוא מה לעשות? אין שום דבר שקורה סתם. אם זה קורה, זה לא מקרה, זה רק מהשם, והשם יתברך מכין פה מערכת להכירו וידעו כל יושבי תבל. השם יתברך עושה סדר עולמי חדש. שמעתם על בעלי הסדר העולמי החדש? הם חושבים שהם עושים סדר, יושב בשמיים משחק, השם ילעג למו. אתה עושה סדר? בוא אני אראה לך איך עושים סדר. אחד היה עם קורונה בסין, כל העולם עומד. בוא נראה אתכם מה אתם עושים. יש לכם טילים, תראו בקורונה טיל, תזרקו עליו אטום. עונה, הוא כזה קטן, הוא יותר קטן מקטן, הוא אפילו לא חי. אתה גם לא יכול להרוג אותו, כי הוא לא חי, אין לו חיים משל עצמו, זה וירוס. זה לא חיידק, חיידק כזה שלו חיים מעצמו. הוא צריך לרכוב על תא כדי להתחיל לייצר מיליונים. וכשהוא נכנס זה שלא נדע. תגידו לי אתם רבותיי. טיטוס היה מטומטם. למה? הוא היה פסיכי, כמו שהיום יש מלא פסיכים כאלה. אנחנו, היהודים באים, אנחנו נלחם בו. אנחנו דור הפלגן, נעשה מגדל בשמיים. ואומר השם, הרדנה והראה את המגדל אשר בנו בני האדם. בוא נראה מה הם עושים שם. נרדה שם ונבלה שפתם. אני ריסק את כולם. אני לא אעשה כלום, אני אתן לכם, אתם תהיו מטומטמים, תהרגו אחד את השני. זה מה שקרה שם. בעולם לא רצה להרוג אותם. הוא רצה להראות להם, אני שולט בכם, אני אתן לכם, אתם תעשו את העבודה. לי אין זמן בשבילכם, אין לי זמן להתעסק עם שוגעים, תרגו אחד את השני. וזה מה שעשה, בלבל להם את השפה, אכלו אחד את השני. מה? לאן בני אדם חושבים ללכת? תגידו לי. טיטוס חשב שהוא גיבור, אז הוא הלך לבית המקדש והחריב, ובר מינן הציע שם בר מינן, חז"ל אומרים, הציע שם פרוצה ובא עליה בקודש הקודשים. אתם יודעים איזה דברים הוא עשה? זה לא להאמין, זה מטורף, הוא קרא את הפרוכת. מה הוא לא עשה? הוא עשה את כל הזלזולים שיכולים להיות. מתגרה בשם. הגמרא אומרת, תראו איזה מטומטם. הוא קרא את הפרוכת ויצא מהפרוכת דם. הפרוכת של בית המקדש זה הפרוכת והבדילה הפרוכת לכם בין הקודש ובין קודש הקודשים. זה איפה שהכהן הגדול נכנס בפנים. מעבר לפרוכת זה מעבר, זה נקרא בית קודש הקודשים, שהכהן הגדול נכנס פעם בשנה. יצא דם מהפרוכת, כסבור, הגמרא אומרת, כסבור הרג את עצמו. שמעתם מה הוא אומר? זהו. הוא התאבד. איזה מטומטם זה. עד כמה אפשר להיות מטומטם? רבותיי, זה מה שאתה רואה היום. זה אותו בסיס, זה על אותו גל, זה על אותו קו, אנשים לוקחים את הקשבון כאילו זה חבר שלהם, כאילו זה בן אדם. מה הוא? אני אדבר איתו, אל תדאג. איתו אני אסתדר, ואל תעשו לי פולסא דנורא. איתו הוא יסתדר, חבר שלו. נשב על קפה, אני אביא לו קרואסון, ואנחנו נסתדר. אני אקנה לו ויסקי. אל מי תדמיוני ואשווה, תגיד, אתה השתגעת, לאן הלכת? מתי, לאן אנשים הולכים? אז טיטוס אומר, טוב, הנה, יופי, גמר אותי, אני חוזר הביתה. עלה על הסירה, עלה על הספינה שלו, באמצע הים, הקדוש ברוך הוא עשה לו, נעדנד, רדלה, אל תפחד. רבותיי, יעלו שמיים, ירדו תאומות, נפשם ברעת יתמוגג. טיטוס רואה שהוא הולך למות. השם עושה לו שערה בים, להטביע אותו. שימו לב לאידיוט הזה. הוא עומד ככה. עוד פעם במים, אה? וואלה, אתה? יש לך כוח רק במים. פרעו, הורדת אותו במים. דור המבול, במים. כל מקום במים. תהיה גבר, תבוא אליי ביבשה. מלאכים, הורים, הקדוש ברוך הוא, תן לנו רשות, נעשה פו אחד. זהו, למטומטם הזה. תנו לו לצאת ליבשה.
יצא ליבשה. עכשיו הוא הולך על הקרקע, הוא אומר, נו, עכשיו נראה אותך. אמר הקדוש ברוך הוא, תראה, להתעסק עם המטומטם הזה, אין לי כוח. בריאה קלה יש לי בעולמי, ולמה נקראת בריאה קלה? שהיא מכניסה ולא מוציאה וקוראים לו יתוש. אמר הקדוש ברוך הוא ליתוש, תגיד לי, לאן אתה הולך? אמר לו, סתם. אמר לו, לא, לא במיוחד. אם אתה כבר בדרך, אני מוכן לתת לך בית מלון של קורונה. באף של טיטוס תיכנס, מלונית עליי. תישן, תאכל, תשתה, אתה תקבל שם כל בטעמים שבעולם. אמר ריבונו של עולם, בשמחה, להיכנס לאבא לזה בגולגולת, אומנם זה מסריח, אבל אני מוכן בשבילך. נכנס היתוש לאף של טיטוס, עלה לו למעלה למוח וטעם את זה ואמר, בוינה, איזה מוח טעים יש לו למחרבת הזה? בוינה, איזה מעדד. אתם יודעים מה זה ביס במוח? יהי רצון שלא תדעו אף פעם. בן אדם שכואב לו השן, בדרך כלל השיניים העליונות הם הכי כואבות. אתה מרגיש את זה במוח זז לך. נראה לך כאילו נושכים לך את המוח, אבל לא נושכים לך את המוח. רבותיי, טיטוס קיבל ביסים במוח, כמו, פחות מפינצטה, זה יתוש, טק, טק. אתם יודעים איזה כאבים? מוות. אוי, הוא היה צועק, הכל היה זז. הוא לא יודע מה לעשות, אין תרופה לזה. תן לו אקמול, תן לו... מה יתוש נותן ביס, מה אקמול? יתוש נותן ביס, מה תביא לו? מה תביא לו? אין תרופה שיכולה לעזור לו. רק יום אחד הוא ראה מישהו שזה נפח דופק בפטיש, אז נהיה רעש, אז היתוש נעצר. יופי. אז היה מבין, נפח הביתה, כל היום היה דופק. אבל היתוש לאט לאט התרגל לקצב, והתחיל לרקוד לו דעסה של התימני. אתה לא ביזים, קרה לו תמוח. וואו, הוא לא יודע מה לעשות. בסופו של דבר, רבותיי, היתוש הזה אכל לו תמוח, טיטוס מת. טיטוס הגיבור, מי אתה אהבל? מה אתה חושב את עצמך? תהיה גבר, עם מי אתה מדבר בכלל? רבותיי, תסתכלו על העולם לגבי הגלקסיות, הכדור הזה, הכדור סל, הטניס הזה, הכדור ביצה הזה שמשחקים איתו טניס שולחן, גם זה לא. רבותיי, ליד הגלקסיות, הכדור שלנו אפילו לא גרגיר חול. ותראו לכם, כל הגלקסיות האלה, המרחקים האינסופיים האלה, כל אלה לפני הקדוש ברוך הוא, קולה כמה כלה, אומר נבוכדנצר, לה זה גרגיר, ראיתם גרגיר אבק בשמש זז? זה כל הבריאה, עם כל הגלקסיות והכל הכל כולל הכל, לפני הקדוש ברוך הוא. עכשיו פתאום עומד איזה אבל בכדור הזה, שהוא בכלל נעלם. אתה יודע מי אני? טומטם לגמרי, טומטם לגמרי. תראה לך, אתה הולך ברחוב נמלה, עומד לך ככה, תראה בעלה. זה עדיין גדול, זאת נמלה. רבותיי, אנחנו נעלמים. נעלמים. מה הוא בא? כשטיטוס מת, אומרת הגמרא, פתחו לו את המוח, ומצאו לו בתוך המוח ציפור, משקל שני סלעים. גדולה. גמירה. כך מקובל לנו מאבותינו, המקור שלה מנחושת והציפורניים מברזל. עכשיו אתם מבינים מה הוא אכל בתוך המוח? מרוב שאכלה לו את המוח, היא גדלה. כל אחד מאיתנו יבין, אחים יקרים, טיטוס, עוד שלחו לו יתוש. לנו לא שולחים אפילו יתוש, שלחו לנו חי שהוא לא דק, אפילו לא חי דק, וירוס. שאי אפשר לראות אותו בכלל, ולא יודעים איך להתמודד איתו, ולא יודעים איך הוא מדביק. הכל השערות ודמיונות. הכל על בסיס של דמיונות, זה אומר בחוב, זה חולק עליו, הוא אומר זה עם מדביקה, הוא אומר לא, זה עם לא מדביקה, יש מחלוקת ראשונים ואחרונים, על הראשונים ועל האחרונים, דבר טוב וקיים, אל תשאל. זה אומר תפתח, זה אומר תסגור, זה אומר תאכל, זה אומר אל תאכל, זה אומר תנשום, זה אומר תעצור את הנשימה. לא יודעים כלום, הם לא יודעים איך להתמודד עם זה. בואו אני רוצה להראות לכולם שבע שעה משחק, אתם משוגעים, ואתם חושבים שאתם מבינים, אני רוצה להגיד לכם שאתם לא מבינים כלום. יש רק מישהו אחד שמבין פה הכל. אתם חושבים שאתם מדענים ואתם יצרנים. אתם יראו אותו כל אפסי הארץ, כולכם אפסים. הבנתם? אפס אחד גדול. יש בורא עולם ויש בעל הבית. וכשהוא ראה שהעולם יגזים, הוא פשוט אמר לו, סטופ. תעצור בו. מה אנחנו בתור אלה שכן מכירים את הדרך הביתה, ויודעים שכשאבא נותן סתירה, הוא קורא לך, בני תחזור. אבא נותן סתירה בשביל שתלך, שאבא נותן סתירה לילד בשביל שהוא יבוא, לא שהוא שהוא ילך. שאבא מרביץ לנו, מתכוון, אגיד לך, תתבייש לך! אז מה אבא? תחזור אליי! אבא! עכשיו חיבוק! שחוזרים לאבא אחרי הסתירה, מקבלים חיבוק גדול. כאיש אשר אמו תנחמנו, כן אנוכי אנחמכם. גם אמא נתן סתירה, גם אמא נתנה סתירה פעם, לאמא הסתירה כואבת יותר מה שנתן לילד.
אבל אחרי זה שהיא מחבקת ומלטפת, וואו, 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 איזה נחמה, איזה חיבוק, איזה נשיקות, איזה לטיפים, יא בן שלי, עיניים שלי, עיוני, וואו, אתה הכפר, אתה עיניים שלי, אתה החיים שלי. והרחמים של האבא יותר גדולים מהרחמים של אמא, כך אומרים חזן. כרחם אבל בנים, לא כרחם אין. הרחמים של האבא עוד יותר גדולים. טוב, אפשר לדבר על זה, זה בעריכות, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל כל אחד מאיתנו צריך לדעת החיים כאן. אין לנו זמן. הזמן דוחק. רבותיי, הזמן דוחק. בעל הבית דוחק. הזמן קצר והמלאכה מרובה והבעל הבית דוחק. השם יתברך רוצה לקרב אותנו לגאולה כמה שיותר מהר. אני השם ביתה אחישנה. אני רוצה להחיש את הגאולה, אני ממהר את הזמן. שימו לב רבותיי, הזמן עובר במהירות לא רגילה. אני אומר לכם, זה לא מהירות רגילה, זה, לא, זה, לא, זה פשוט לא להאמין. אתה עושה אפצ'י ראש חודש, עוד אפצ'י עוד ראש חודש, עוד אפצ'י עוד ראש חודש. אני כבר לא מדבר על תחילת שבוע, סוף שבוע. אני אומר לכם, ראש חודש, ראש חודש, ראש חודש. פעם זה היה תחילת שבוע, סוף שבוע, ראש חודש, ראש חודש, ראש חודש. מה הולך כאן? אני השם, בעיתה, שבוע הזמן, אחישנה. אני אריץ את הזמן מהר מאוד כדי להגיע לתכלית, לרגע האחרון של הגאולה. ולכן אני אומר, אחים יקרים, אשרי המאמין, אשרי הדבק באלוקיו, אשרי הדבק בצדיקים ובחסידים, ברש"י, ברמב"ם, ברמב"ן, ברדווה, בריף, בראש, דבק בלמעלה, ברבה, רבה, אביה, רב הודה, וואו, כל האמוראים, והעולה למעלה, רבי עקיבא, רבי שמעון, רבי מאיר, רבי אלעזר, רבי אלעזר בן שמוע, רבי חוצפית התורגמן, יו, איזה שמות, לעלה למעלה! איפה אנשי כנסת הגדולה, חגי, זכריה, מלאכי, אימא לה, אתה עולה, בוא נו, תגיד, אתה יודע לאן אתה שייך? מה אתה מראה לי פה ליצנים מהטלוויזיה? מה אתה מראה לי? מה מול מה? באמת? ביי, אני לא מצליח להבין, בוא כבר נקבל פרופורציות. אותי עזב ומקור מים חיים, ראינו פרשת שבוע האחרונה בהפטרה, לחצוב להם בורות, בורות נשברים אשר נאכילו המים, מה עזבת? לאן הלכת? בואו נחזור הביתה, אחים יקרים, ידע שור קונה וחבור ריבוס בעליו ישראל וידע מי לא יתבונן, אז בואו נתחיל להתבונן. כמה שנתבונן יותר, מתקרב יותר. בעולם יפתח לנו שערי תשובה, שערי רחמים, שערי אהבה ואחווה. הלילה הזה, ליל ראש חודש התימנים, אמרו שער הרחמים לעם ברכה בוטח, ביום ראש החודש הזה ייפתח. בעזרת השם יתברך באמת, ששער הרחמים ייפתח לנו. יפתח לנו הקדוש ברוך הוא כל השערים הטובים. ויהיה ראש החודש הזה סוף וקץ לכל צרותינו. תחילה וראש לפדיון נפשנו, שנראה באמת גאולה שלמה ברחמים, לא ברכז, ברחמים. שכל הפושעים יחזרו בתשובה מדעת. שהשם ייתן להם שכל לראות את הטובות שלו, לראות את הרחמים שלו, לראות כמה הוא טוב, שיתביישו במעשים שלהם, שיפקו, שיפקו על המעשים שלהם, שיבינו שהם טועים. כשהוא לא חפץ במות המת, אנחנו חפשים נקמות. אנחנו מחפשים שכולם יכירו, ידעו כל שבט תבל, שכולם ידעו מי זה הבורא. שכולם יכירו את אבא שלהם והתביישו במעשים שלהם, טעינו, בני אדם, טעינו, בוא נחזור הביתה. זכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבותיי, הימים הללו זה ימים של בן אדם לחברו, ואני עוד פעם אומר לכם, אחים יקרים, בפעם מי יודע כמה, ואני אחזור על זה בלי הפסקה. רבותיי, הספר הזה צועק הצילו. צועק הצילו, אל תשאירו אותי בערמות. תנו לי לצאת החוצה לבתים, לגרום עוד יהודי ועוד יהודיה, לגרום להם להכיר את המצווה הגדולה הזאת של בן אדם וחברו. תנו לי הזדמנות להיות מופץ, שיכירו באמת את המציאות, איך מתקרבים האחד לשני. איך לא לסנוע שוטרים, לא לסנוע שוטרים. לא, הם מסכנים. הם מושפעים מתקשורת רעה ואכזרית. שוטרים לא יסנעו אזרחים. בואי הנה, תקרא את הספר הזה, גם אם אתה שוטר אח שלי. שוטר! מה זה שוטר? מה, אתה לא בן אדם? מה, מתחת למדים, מה יש לך? קטשופ? כמוני כמוך, אותו דבר, מה ההבדל? גם לך רגשות, גם לי רגשות. למה תקה את אחיך? אם אתה תקרא את הספר הזה, אני מבטיח לך, אתה תקבל הבנות חדשות בחיים שלך. אתה תבין שגם דתי וגם חרדי, בן אדם בדיוק כמוך. אותו דבר. עם רגשות כמו שלך. עם ילדים שאוהבים אותו, שמחכים לו בבית ואתה מרביץ לו. גם לילד הזה שתראות הוא חרדים פאות והוא נראה לך מכוער בגלל שאתה התרגלת לקיור אחר של אנשים עם קרחות ועגילים, ואם אני יודע מה קעקועים בגוף, התרגלת ליופי של גויים.
ברח לך מהראש היופי האמיתי של היהודי עם פאות ו... בסדר, לא מאשים אותך, אבל להרביץ לו על מה? יש לו אבא ואמא שחקים לו בבית, הם ישבו בבית ויבכו, זה על המצפון שלך? אתה חושב שהוא ישתוק לך? אתה יודע איזה אנשים אתה תקבל? אחים יקרים, אני פונה לכולם, בואו נהיה בני אדם. אני אומר לכם רבותיי, מי שיקח את הספרים האלה, יש לו זכות לקרוא אותם, זה דבר עצום. אני מדבר גם על אלה באינטרנט, תקשיבו לי, תקשיבו לי. אני אמרתי להם בשבת ואני אומר את זה עוד פעם, אני נותן מילה פה ליד ארון קודש, מי שיקח את הספרים האלה ויחלק אותם, אני נותן לו ביטוח, ביטוח, לא יהיה לו קורונה, אני אומר לכם, לא יהיה לו קורונה, תשמעו מה אמרתי לכם, לא ידבק לא הוא ולא בני משפחתו קורונה, זה, אתה דואג לבני ישראל לשלום, יש לך הבטחה מהבורא יתברך, לא יהיה קורונה. ברגע שאתה דואג לאהבה ואחווה ושלום וירות לעשות אחדות, לא ידבק בך מאומה מן החרם, שום דבר. אבל אתה שכל אחד יעשה מאמץ, סך הכל 10 ספרים, מבצע היה צריך להיות 500-350 שקל, או אתה לוקח ומחלק, או אתה רוצה לחלק חלק ולשאר לנו חלק לחלק, או שאתה רוצה שאנחנו נחלק הכל, מה שתרצה, הכל קביל.